שלום לכולם. הרבה פעמים אנשים מתקשים בחיים בכל מיני עניינים שקשורים לעולמם הפנימי, לעולמם החיצוני, ומבקשים איזושהי דרך כדי לצלוח את היום הבא, את התקופה הקרובה. פרשת השבוע שלנו הוא שרבנו מבקש לגייס את עם ישראל למלחמה. והביטוי הוא, החלצו מאיתכם. שרבנו מצווה אותנו, מורה לנו, מלמד אותנו, שכדי להצליח לראות את האחר, כדי להצליח לעבור את האתגר, את המלחמה הבאה, צריך להיחלץ מאיתנו, לצאת מההסתכלות הצרה והמצומצמת והפרטית, שמסתכלת רק על עצמי ועל צרכיי ועל רצונותיי, אפילו רק על חלומותיי. אם נצליח להיחלץ מאיתנו, לראות את התמונה הגדולה יותר, הרחבה יותר, הלאומית, העולמית, יהיה לנו כוחות גם לצלוח את היום הבא ואת התקופה הבאה ואת האתגר הבא. החלצו מאיתכם, ראו איש את אחיו ונזכה כולנו לברכה גדולה ועצומה. שבת שלום.